Happy Daylight Warriors. Zohar Be'alotcha, verse 49. Tachaze, Madbecha Tresar Nesi'in Havo, Lechancha Le, Uleatkena Le, Veha Ukmuha Tresar Inun Shvatin, Ledalet Sitrin, Dalet Degalim, Vechulhu Tresar, Vecholak Gavna Dilaila, Menarta Itmene, בשבעה בוצינין, להדלקה על ידה דכהנה, וחולה כגוונה דילאלה, ומנרתה על את קיימה, ובניסה התעבדת והה הוקמוה בעובדה די מנרתה. Verse 50. ומדבח פנימאה, ומנרתה קיימה כחדה, לחדוותה דחולה, דכתיב שמן וקטורת ישמח לב, ואוקימנה דיטרי מדבחן הבו חד פנימאה דחולה, והי קיימה לחדוותה, וחד לבר לקרבה קורבנין, ומהי פנימאה נפיק להי דלבר, ומן דחמה והסתכל, ינדה חוכמתה אילאה, רזה דמילה אדוני אלוהים, ועלדה לה התקרב כתרתה, אלא בשעתה דשמן נחמד, אשתכך. Verse 51. אשכחנה בספרה די שלמה מלכה, כתורת הוא לחדווה, ולסלקה מותנה. מי טעמה? בגין דדינה מהי דילבר, אשתכך, וחדוותה, וחדו, וכישורה דנהירו, מההו פנימאה, דכל חדו בקיימה. וחד הי אתער, כל דינה הסתלק מהי. ולה יחיל למעבד דינה, ובגין כך כתורת קיימה לבטלה מותנה, ועלדה כתורת כשירו הוא דחולה, ודה התקריב בהו פנימאה, זכאין אינון ישראל בעלמה דן ובעלמה דעתה, עלי הוא כתיב ויומר לי עבדי אתה ישראל וגומר. Verse 52. קח את הלוויים וגומר, הוקמוה דבעה לדכאה לון, ולהמשכה לון, להתקשרה באתריהו, בגין דעינון דרועה סמלה, וסיטרה דדינה, וכל מן דעתה מסיטרה דדינה, בעה דלה ירבה סערה, בגין דאסגה דינה בעלמה, ועלדה איתתה כהי גוונה, דלה התחזה סערה לבר, ובעיה להתחפיה רשה, ולחסה סערה, והוקימנה והתמר, וחדן התברכן כל עינון דעתיין מסיטרה דדינה, ועל דה בלוואה כתיב, וכו תעשה להם לטהרם וגומר, והעבירו תער וגומר, והתמר לוואה לסלקין להתריהו, עד דיירים לון כהנה, בגין דימינה מדבר תדיר לשמאלה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.